ומאיפה מגיע ריח של ג'ירפה? אני חייב לכם הסבר, נכון? אני יצרן של שוקולד. זה מה שאני עושה בחיים. לא סתם שוקולד. זה ממש אומנות. טוב, זה מאוד מחמיא לי נודל, אבל היא צודקת. הוא גאוני. התוכנית היא למכור שוקולד ולשלם לגברת סקרבית. כן, זאת הייתה התוכנית עד ש... אני מניח שהיה לכם מפגש קטן עם אדוני המפכ"ל. איך ידעת? מכיוון שהייתי רואה החשבון של סלאקוורט. לשבוע אחד, מנהל החשבונות הרגיל שלו היה חולה. וקראו לי מהצד השני של המדינה כדי להחליף אותו. שלום לך, מר סלאקוורט. אני רק צריך שאתה תחתום כאן על זאת נראית עבודה פשוטה. עד שהבנתי שיש 2 ספרי חשבונות. אחד בשביל הרשויות, ואחד שהיה בו את האמת. סלאקוורט, פיקלקולבר ופרודנוזה משתפים פעולה כבר